הקורס בהתרסקות פרק 18, הסביבה. ברכותיי, הגעתם לפרק האחרון. שני הפרקים הנותרים הם תקצירים וסיכומים. ברצוני לקבוע כבר בפתיחה שהפרק שלפנינו איננו עוסק בהתחממות הגלובלית. במקום זאת, אני רוצה להתמקד בדאגות יותר לינאריות, פחות סבוכות, ולדעתי יותר מיידיות. המטרה הראשית של הקורס היא להראות לכם שקיים נתק מסוים בין מערכת כסף אקספוננציאלית הקופה צמיחה מתמדת לבין חיים על כוכב לכת בעל משאבים סופיים. בפרק הזה יגלו רבים מכם שכוכב הלכת שלנו קטן הרבה יותר מכפי שאולי חשבתם. הסיבה העיקרית לכך מצויה בעקומה הזו כאן. אוכלוסין קחו בחשבון שהאוכלוסייה האנושית הגיעה לשלושה מיליארד רק בשנת 1960, ושהתחזיות הן לתוספת של עוד שלושה מיליארד בני אדם תוך ארבעים ושתיים שנים. כל ההיסטוריה האנושית כדי להגיע לשלושה מיליארד בני אדם? עוד ארבעים שנה בלבד כדי להגיע לעוד שלושה מיליארד. האוכלוסייה העולמית תגדל השנה ב-70 מיליון בני אדם, 70 מיליון, זהו מספר גדול פי שלושה ממספר האנשים בעשר הערים הגדולות ביותר בארצות הברית ביחד. גידול האוכלוסין העולמי שקול לשלוש פעמים כל אחת מן הערים הללו מדי שנה במשך 40 השנה הקרובות. יותר אנשים פירושם דרישה גדולה יותר למשאבים, יותר אלומיניום, יותר מזון, יותר מוצרי צריכה שנשלחים ליותר מקומות ויותר מכוניות, תמיד יותר מכוניות ובמקרה שמישהו חושב שאולי לא מדובר בחזה עניין גדול, מפני שהאנשים הנוספים הללו אולי יחיו בסין, בפחון מלוכלך, עם איזה חמור אולי, ועם סל נצרים, הרשו לי להציג בפניכם את אחת הערים בעלות קצב הצמיחה המהיר ביותר בעולם. במובנים רבים, העיר הזו יותר חדשה ומודרנית מרוב הערים המערביות. זה מה שכולם שואפים אליו. אנשים דומים זה לזה בכל העולם. כולנו רוצים לחיות בערים נוצצות ויפות, ואנחנו רוצים לקנות דברים יפים במקומות יפים. בהערת אגב קצרה, אוכלוסיית סין מונה בין 1.3 ל-1.6 מיליארד. זאת אומרת שהסינים מתייחסים ל-300 מיליון בני אדם, כמו כל אוכלוסיית ארה״ב, כאלטעות עיגול. למעשה בחמש הערים המאוכלסות ביותר בארצות הברית יחדיו מתגוררים פחות אנשים מאשר בעיר המאוכלסת ביותר בסין. אבל אני רוצה לחזור לקביעה הקודמת שבמהלך 40 השנים הקרובות תגדל אוכלוסיית כדור הארץ בשלושה מיליארד. תכונה אחת המשותפת לבני אדם ולכל שאר היצורים החיים היא שאנחנו קודם כל משתמשים במשאבים קלים ביותר להשגה ובמשאבים האיכותיים ביותר. כשאנחנו משמשים במשאבי כדור הארץ, אנחנו מתחילים בקרקעות העמוקות ביותר, בעצים הגדולים ביותר ובשדות הדגה הגדולים ביותר. כלומר, אנחנו קודם כל מנצלים את המשאבים האיכותיים ביותר. בנקודה זו, אני מבקש להזכיר שנפט הוא משאב טבעי סופי, ובשל כך, שדות נפט בודדים ומצבורים של שדות נפט מציגים פרופיל שאיבה קלאסי, הדומה לעקומת פעמון. אנחנו יכולים להרחיב זאת כדי ליצור פרופיל קריאת משאבים כללי, על פיו אנחנו מתחילים קודם כל במשאבים הכי קרובים, עשירים, נגישים ואיכותיים, לפני שאנחנו עוברים למשאבים הקשים יותר, הדלים יותר והמרוחקים יותר. זאת אומרת שלאורך זמן האנרגיה הנדרשת להשגת המשאבים הללו עולה, וכמוה גם העלויות. אין שום ספק בעניין. הנה דוגמה. כאשר רק הגיעו האירופאים לצפון אמריקה, הם מצאו דברים די מדהימים, פשוט מונחים כך סתם בשטח, כמו גוש הנחושת הזה. אלה נעלמו די מהר, ואז עברנו לחפש גושים קטנים יותר, ואחר כך מרבצי נחושת בעלי ריכוז גבוה ביותר. ועכשיו? עכשיו יש לנו דברים כמו המכרה הזה ביוטה. רוחבו 4 קילומטרים, ועומקו 1.2 קילומטר, והוא התחיל בתור הר. ריכוז הנחושת בו הוא 0.2 אחוז. נראה לכם שהיינו טורחים כל כך אם היו עדיין גושים גדולים של נחושת מונחים סתם כך בערוצי נחלים? אין מצב. בואו נתבונן מקרוב. רואים את המשאית הזו שם למטה? היא נוסעת על נפט. דיזל, ליתר דיוק. אם לא יהיה לנו מספיק דלק כדי להניע את המשאית הזו, איך לדעתכם נוביל משם את הנחושת? על גבי חמורים? כל משאית כזו מובילה 255 טון נחושת. נניח שחמור יכול לשאת כ-70 קילוגרם. זאת אומרת שמשאית אחת כזו נושאת מטען של 3,400 חמורים. זה די הרבה חמורים. הנקודה שלי פה היא שבור באדמה ברוחב של 4 קילומטר ובעומק של קילומטר הוא תצוגה די מרשימה של שימוש באנרגיה. נראה לי בלתי סביר שכאשר תתחיל האנרגיה להידלדל, נחפור יותר מדי בורות כאלה, וזה אומר מחסור בנחושת. כאן הופך הרעיון הזה למעניין. כמויות האנרגיה והכסף הדרושות לכריית כל מינרל או מתכת הן פונקציה של ריכוז המרבץ. נמדוד זאת כאחוז המרבץ המכיל את החומר המבוקש. כך לדוגמה, המרבץ נחושת בריכוז 10%, יכיל 10% נחושת ו-90% חומרים אחרים, כגון סלעים, לדוגמה. אם נחשב כמה חומרים אחרים אנחנו צריכים לכרות ולהשליך כדי להשיג את החומר המבוקש, נקבל תרשים שנראה כך. נראה מוכר? בצדק. זהו גרף אקספוננציאלי. על פי הגרף, אילו היה לנו מרבץ נחושת בריכוז של 0.2%, אחוזים, היינו צריכים לכרות כ-500 קילוגרם חומר כדי לקבל קילוגרם אחד של נחושת. השתמשתי בערך הספציפי הזה, מפני שזהו ריכוז הנחושת במכרה ביוטה. כך ניתן להסביר מדוע הבור הזה כה גדול. זאת אומרת שבלי המשאיות הענקיות הללו, כנראה שלא היינו קוראים מרבצים בריכוז כזה נמוך. כלומר, אנחנו כבר בקצה הימני של עקומת הפעמון הזו, במונחים של אנרגיה ועלות. האם אנחנו עושים זאת מפני שאנחנו אוהבים את האתגר שבמרבצים בריכוז נמוך? לא ולא. אנחנו עושים זאת מפני שכבר ניצלנו את כל המרבצים המרוכזים יותר המוכרים לנו, וזה מה שנותר לנו. אנחנו עושים זאת מפני שזאת האופציה הטובה ביותר שנותרה. אנחנו עושים זאת מפני שתוך 200 שנה בלבד חיסלנו את כל המרבצים המרוכזים ביותר. הבה נתבונן בדוגמה נוספת. פחם. תפוקת הפחם בטונות גדלה בקצב קבוע של 2% בשנה מאז שנות ה-40. סוג כזה של צמיחה קבועה ואקספוננציאלית הוא בדיוק מה שדורשות הכלכלה והחברה שלנו. הנשיא בוש אמר לפני שנים ספורות שנותר לנו פחם לעוד 250 שנה, כלומר שהחץ האדום הזה יכול להמשיך באותו כיוון עוד 250 שנה נוספות. במילים אחרות, אין שום דחיפות. פשוט המון פחם מחכה שנבוא ונאסוף אותו. אבל, יש בעיה בסיפור הזה. פחם מגיע בכמה דרגות שונות. הדרגה המבוקשת ביותר היא פחם אנטרצית מבריק, קשה ושחור. הוא מספק הכי הרבה חום כשהוא נשרף, ויש בו אחוז לחות נמוך. הוא מבוקש מאוד בתעשיית הפלדה. אחריו בא הפחם הביטומני, פחם רך, המניב קצת פחות אנרגיה יחסית למשקלו. ואחריו, פחם תת-ביטומני, ואז משהו שמכונה ליגנייט, פחם חום, המספק מעט מאוד אנרגיה ומכיל שיעור גבוה של לחות. ליגנייט שימושי כמעט אך ורק לבערה. מתחת לליגנייט יש רק סלעים, הבוערים רק מעט פחות טוב ממנו. הבה נבחן את דברי ימי קריאת פחם מנטרצית בארצות הברית. מזהים כאן איזושהי מגמה? הסיבה שאנחנו לא קוראים עוד מן החומר הזה, היא שרובו ככולו כבר איננו. כמות האנטרצית שהייתה ברשותנו, שנוצרה במהלך מאות מיליוני שנים, נוצלה כמעט כולה תוך כמאה שנה. ואז עברנו לחומר השני בטבעו, פחם ביטומני, וכאן ניתן לראות שהגענו לשיא תפוקה ב-1990. האם זה מפני שאיבדנו עניין בפחם באיכות טובה יותר? לא. זה מפני שהוא הלך ואזל. באופן טבעי עברנו ממנו לרמה הבאה של פחם, פחם תת-ביטומני, אותו ניתן לראות כאן, משלים את החוסר. ואפילו ליגה נייט נכנס למשחק, למרות שאני לא מצפה לראות את הקו הזה מתחיל לעלות ממש עד שתפוקת הפחם התת-ביטומני תגיע לשיא. עכשיו מגיע החלק המעניין באמת. זוכרים שאמרתי שתכולת החום או האנרגיה התמונה בפחם יורדת בכל קטגוריה שלו? אם נסכם את תכולת האנרגיה של הפחם שנכרע במקום את מספר הטונות שנכרו, נקבל תמונה שונה לגמרי. בעוד שגרף קריאת פחם לפי טון עלה בשיעור של כשני אחוזים, הגרף של תכולת האנרגיה הכוללת של הפחם הנכרע הפך לאופקי לפני תשע שנים, בין 1999 ל-2008, ומאז לא צמח כלל. אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה אז אנחנו משתמשים באנרגיה ומוציאים כסף כדי לכרות יותר ויותר פחם, אבל אנחנו מקבלים פחות ופחות אנרגיה בחזרה? בואו נביט שוב בתמונה הזו. איפה אתם חושבים שאנחנו נמצאים על העקומה הזו? האם השנים הטובות ביותר עדיין לפנינו? האם אתם חשים בטוחים לגבי 250 שנות הפחם שהנשיא בוש אמר שנותרו לנו? אנרגיית הנטו של פחם משתנה באופן די ניכר בין הקטגוריות, אבל כשאנחנו קוראים ליגנייט, אנחנו כבר די נמוך על עקומת אנרגיית הנטו. טוב, בסדר, אנחנו יכולים לעבור לאורניום, לא? להתעלם מכל מיני דאגות ישנות ולבנות מאות קורים גרעיניים. מתברר שיש בעיה קטנה גם בסיפור הזה. כשאנחנו מסתכלים על מרבצי האורניום הקיימים, אנחנו רואים שהם נעים בין ריכוזים גבוהים של מעט מעל 20% לבין ריכוזים נמוכים של 0.007%. רק 30% מכלל המרבצים הידועים והמשוערים מכילים ריכוז גבוה מ-0.1%. כלומר, שב-70% מן המרבצים הריכוז נמוך יותר. רק בקנדה יש מרבצים מוכחים בריכוז של יותר מ-1%. בעוד שאחת עשרה מדינות כבר מיצו לגמרי את מרבצי האורניום שלהם. כשאנחנו מביאים בחשבון מרבצים בריכוז כה נמוך, תוצרי הקריאה הם די דרמטיים, אבל לא במובן חיובי. כאן מצויים 70% ממאגרי האורניום הידועים, מה שדורש קריאה ועיבוד של בין אלף לעשרת אלפים קילו חומר, כדי להשיג קילו אחד של תחמוצת אורניום. כמו עם נחושת, ברור שאנחנו מידרדרים במדרון של ריכוזי אורניום נמוכים יותר ויותר, וברור שבקצה העקומה עלות הקריאה הגבוהה יותר, וכך גם האנרגיה הנדרשת לה. מעניין לציין שצרפת מייצרת 90% מן החשמל שלה בחורים גרעיניים, אבל תפוקת האורניום העצמית שלה הגיעה לשיא בסוף שנות ה-80, בעוד הברית הגיעה לשיא שלה בתחילת שנות ה-80. שתי המדינות נמצאות כבר מזמן מעבר לשיא תפוקת האורניום שלהן. אם אורניום הוא האנרגיה של העתיד, העתיד נמצא איפה שהוא מחוץ למדינות הללו. למען האמת, התנהגות כללית זו תקפה לגבי כל דבר שאנחנו מעוניינים בו. זרחן, מינרל חיוני לחקלאות, דגים באוקיינוס, כל סוג של מתכת, כולם מספרים לנו את אותו הסיפור. חומרים באיכות גבוהה הולכים ואוזלים. לגבי רוב החומרים כבר שורר מחסור, או שישרור מחסור בהם בעשורים הקרובים. וגם ההערכות הללו מניחות שקיימת די אנרגיה, שתאפשר לנו לכרות כאוות נפשנו בורות בעומק של קילומטר, בחיפושנו אחר המרבצים הדלים האחרונים. הסיפור כאן הוא שאנחנו כמין ביולוגי בכל רחבי כדור הארץ, כבר מיצינו את כל המרבצים העשירים ביותר, מצאנו את מקורות האנרגיה הנוחים ביותר, וניצלנו את האדמות הפוריות ביותר. אומרים שייצור ושיווק של כל בושל, 35 ליטר של חיטה, מביא לאובדן כמות זהה של אדמת עילית פוריה. אם כך, בהתחשב בעובדה שלוקח לטבע מאות שנים לייצר אינץ' אחד של אדמה פוריה, ניתן לומר שהחוואים שלנו למעשה קורים את האדמה. לקחנו מרבצים טבעיים ומאגרי אנרגיה בני כמה מאות מיליוני שנים, ואדמה שנוצרה במהלך אלפי שנים, וניצלנו את רובם במהלך שנים ספורות מאז גילוי הנפט. ניתן לומר בביטחון, כי מבחינתנו, ברגע שכל אלה ייגמרו, הם פשוט... ייגמרו, וזהו. מדד נוסף לפעילות אנושית הוא שנורות אזהרה של מערכות אקולוגיות רגישות מסוימות החלו להבהב. אובדן זנים הוא דוגמה אחת, אבל יש עוד רבות אחרות, כמו הידלדלות הדגה במים רדודים בכל רחבי כדור הארץ. למעשה, אם רק יטרח מישהו להסתכל, מהבהבות נורות אדומות בכל לוח המכוונים הקולקטיבי שלנו. אובדן זנים, דלדול האוקיינוסים, דלדול אקוויפרים, אובדן אדמה פורייה, דלדול מקורות אנרגיה, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. כאשר אצלי באוטו נדלקת אפילו נורת אזהרה אחת, אני עוצר בצד לראות מה לא בסדר. עד כה, נראה לי שהעולם לוחץ במקום זאת על דוושת הגז. ומאחורי כל זה עומדת העובדה הפשוטה ש-70 מיליון אנשים נוספים לעולם בכל שנה. זאת אומרת שבמהלך 40 השנים הקרובות נצטרך למצוא איזשהו פתרון מוסכם לביקוש לאנרגיה של האוכלוסייה העולמית שתגדל בלא פחות מ-50%. אם נבחר פשוט להמשיך לצמוח, מפני שזה מה שמערכת הכסף שלנו דורשת, וזאת עמדת ברירת המחדל של הפוליטיקאים שלנו, סביר להניח שנמשיך לנוע במהירות עד שניתקע בקיר. הברירה נראית ברורה לעין, או שנעבור שינוי מרצון עכשיו, או שייקפה עלינו שינוי אחר כך. אבל נחזור לכלכלה. ההנחה הראשית שלה, שהעתיד יהיה לא רק גדול יותר מן ההווה, אלא גדול מן ההווה באופן אקספוננציאלי, תהיה חייבת להתמודד עם המציאות. אני טוען שהגבולות הללו עומדים לבוא לידי ביטוי ממשי מאוד ב-20 השנים הקרובות. וכך אנחנו יכולים לשים סוף סוף את הכלכלה, האנרגיה והסביבה במשבצת אחת. הכלכלה שלנו מבוססת על מערכות כסף אקספוננציאליות, העקופות במפורש צמיחה מתמדת ומניחות במשתמע שהעתיד יהיה הרבה יותר גדול מן ההווה. צמיחה דורשת אנרגיה, אי אפשר להתחמק מזה. אז המגמות בתחום האנרגיה עומדות בסתירה בוטה להנחות הסמויות הראשיות עליהן מבוססות הכלכלה ודרך החיים שלנו. שיא תפוקת האנרגיה הוא עניין ממשי מאוד וקרוב מאוד. בשאר הסביבה ברור כשמש שמיצינו כמעט כל משאב איכותי וכעת אנחנו עוברים לטריטוריות עמוקות ודלות כדי לאתר שם את המשאבים המגדירים את סגנון החיים שלנו. נורות האזהרה של המערכת הביולוגית מהבהבים על לוח המכוונים שלנו. להתנהג כאילו אפשר פשוט להמשיך לצרוך כרגיל בעוד אוכלוסיית העולם גדלה ב-50% במהלך 40 השנה הקרובות זו לא תוכנית עבודה ישימה, למעשה זו לא תוכנית בכלל. האפשרות של המשך קריאת משאבים בקצב אקספוננציאלי איננה סבירה בהתחשב בהידלדלות המרבצים שאנו עדים לה. אבל כשאנחנו משלבים את המציאות הזו עם מה שידוע לנו על משאבי האנרגיה שלנו התוכנית הזאת הופכת לעוד פחות ישימה כיוון שכל אחד ואחד ממשאבי המפתח הסביבתיים בהם אנחנו תלויים, מתכות מינרלים, אדמה, מים, דגי אוקיינוס, כל השאר, מוצע ברובו. המשך הפקתם עתידה להתרחש תוך תחרות גוברת והולכת על משאבי אנרגיה מדלדלים, בהם נרצה להשתמש גם כדי להסיע את עצמנו לבנות בניינים ולחמם את בתינו. כשמביאים את כל זה בחשבון, די ברור שהאתגר שלנו הוא להסתגל לעולם של פחות, לא של יותר. עולם בו עלינו להשקיע יותר אנרגיה בניהול זהיר של מה שכבר יש לנו, מאשר בחיפוש מקורות חדשים לניצול. יש לנו מערכת כלכלית החייבת לצמוח, המחוברת למערכת אנרגיה שלא יכולה לצמוח, ושתיהן מקושרות לעולם של משאבים מדלדלים במהירות. מבין שלושת האיז, הכלכלה היא זו העומדת להשתנות. ואתם צריכים להיות מוכנים לכך. זאת הפואנטה של כל הקורס הזה. הרשו לי לפשט זאת עוד יותר. אני רוצה להיות בטוח שאני מבהיר את הנקודה הזו. הכלכלה שלנו חייבת לגדול כדי לתמוך במערכת כסף הדורשת צמיחה, אבל מאותגרת על ידי מערכת אנרגיה שאיננה יכולה לגדול, ושתיהן מקושרות לעולם טבעי המתרוקן במהירות ממשאביו. הרשו לי לסיים ולומר כאילו הייתי סבור שמדובר בבעיות בלתי פתירות, לא הייתי מקדיש את ארבע השנים האחרונות מחיי כדי לפתח את הקורס הזה ולבזבז הרבה כסף כדי להפוך אותו לזמין בחינם לכל המעוניין. אני אופטימיסט, ואני רוצה עתיד טוב יותר שיתוכנן על ידינו. אנחנו כבר לא יכולים להרשות לעצמנו לומר דברי שטות נעימים לאוזן על 250 שנות פחם שעוד נותרו לנו, ללא הערכה של הפרטים האמיתיים המעורבים בכך. הגיע הזמן לחשוב בגדול, לפתח סדרי עדיפויות ברורים ולזנוח את ההשקפה הילדותית ששום דבר רע לא הולך לקרות לנו רק משום שהוא לא קרה עד כה. וזה הזמן להראות שאכפת לנו גם מן הדורות הבאים שיבואו אחרינו. איך היינו רוצים שההיסטוריה תשפוט אותנו? לטוב או לרע הזדמן לכם לחיות באחת מנקודות המפנה הדרמטיות ביותר בדברי ימי המין האנושי, כמעט כמו הירידה שלנו מן העצים. השאלה האמיתית היחידה היא, איזה תפקיד אתם רוצים לשחק? האם יהיו חייכם מלאים בפחד או בתחושה ממוקדת של מטרה? הדרך היחידה בה יהפכו האתגרים הללו לבלתי פתירים, היא אם נניח להם להפוך לכאלה, אם נתעלם מהם זמן רב מדי. אוקיי, okay. זה הזמן להניח את כל האתגרים הללו על ציר זמן אחד, כדי שנוכל להעריך את מידת הדחיפות של הסיכונים העומדים בפנינו. אנא הצטרפו אליי לפרק 19, הלם העתיד. תודה לכם על תשומת הלב.